בשנה חוגגים יחד את שבת עולמית. השנה מתקיים אחד מהמיזמים הגדולים בעולם היהודי בהשתתפות למעלה ממיליון איש ברחבי העולם. כמו כאן בחוף הים שבאוסטרליה, שבו התקבצו יחד 40 אלף איש מהקהילה היהודית בפעם הראשונה כדי לחגוג, לשמוח ולהתחבר באמצעות קבלת שבת המונית. השבת העולמית היא האירוע הגדול ביותר כיום בעולם היהודי. כדי להפיק את אירועי השבת השונים מתקיים חמ"ל של 6,000 מתנדבים הפזורים על פני למעלה מ-1,152 ערים ברחבי הגלובוס. בשנים הקודמות 8,000 נשים השתתפו באירוע הפרשת חלה, סעודת שבת הסתרעה על פני 5 רחובות, 10,000 אנשים השתתפו באירוע הבדלה המוני. עד כה קיבל המיזם למעלה מ-61 מיליון אזכורים ברשתות החברתיות ובתקשורת הבינלאומי. ביחד שבת בינלאומית 4,000 women connected through baking one Shabbos. גם השנה בפרשת וירא תתקיים השבת העולמית בלמעלה מ-300 מוקדים ברחבי ישראל בתאריך ה-15 ו-16 לנובמבר. אתם יותר ממוזמנים להצטרף לחגיגה.